שלום חברים, כאן איתי, ויובל. ונמצא איתנו יובל, ואנחנו משחקים אני אמליך את זה שלא ישמעו. זה וואחד רעש. אז כמו שאתם רואים, מי שמכיר את המשחק הזה, יצא אייס וויזארד. כן, יש לך אותו. כן, כאילו כל אחד קיבל אותו כבר, כי זה מקובל לכולם. לא, מי שקונה את זה אני חושב. אז איך אתה קיבלת את זה בחינם? כן, כאילו, לא יודע. תעשה קרב. הנה, אתם רואים אותו? כלום. יש לך אותו. כן, נראה לי כולם איך חברים לא אותו. קר לו? כי הוא עשוי מקרח. הנה, תסתכלו, זה קרח והוא עושה אש. אז בואו קרב נתחיל. ואש זה לא הולך ביחד. קרח ואש. זה לא... וואי, זה קשה. זה וואחד גמגן. תתחיל עם הג'יינטים? כן, ג'יינטים, חזק. יאללה, נו. אבל יש לו פה בומים כאלה, כבום, אני קורא לזה. התותח האלה, הגדול, שעושה בום. טח. נשים פה כל מיני וויזרדים. או פאק, יש לך אייס וויזארד, הוא מפחד. אבל איך הם ממש יכולים חזק. לנצח? איך הם יכולים לנצח אותך? הוא יכול לנצח אותך במשהו? מי? זה שלו... מה הם הבן צריכים אדם? כן, הוא יכול לנצח. אבל זה לא בן אדם, זה המחשב, אני נגד המחשב. נגד זה בן אדם. לא אונליין? זה אונליין המשחק, אבל פשוט, כאילו זה מה קשה. הם צריכים לפרק? צריך לפרק פה את הכל. אתה לא יכול לעשות. זה קשה. הנה וויזרד חזק מדי. אבל וויזרד זה מוריד פחות. אייס וויזארד זה מוריד הרבה. כן, הוא יותר חזק. אבל יש לו פחות חיים. אני לא מאמין. מה? רק הקשתית נשארה. רק קשתית אחת. טוב, אז שזה ייגמר, אנחנו נראה לך. יאללה. אז חזרנו. וממש... הקשתית לא עשתה כלום. לא, לקח שעה וחצי, בסוף התעצבנתי, אז כאילו לא רציתי לעשות יותר, אז בואו נעשה עוד פעם. אותו בן אדם. זה לא בן אדם, אומייגאד. יש לו אחלה מבצר. תכניס את האנשים בפנים. רגע, אני לא הייתי במבצר הזה כבר, תן לי לבדוק. המבצר הקודם זה היה משהו אחר. בוא נראה. לא הייתי במבצר הזה. לא היית במבצר אחר. כן? מה זה הירוקים האלה? הירוקים האלה גנבים, כאילו טרולים. אבל הם לוקחים את הכסף. אני נגד טרולים פה במשחק. לא נגד בנות כאלה? לא, זה משהו אחר. הקשתיות האלה? עשו וויזארד טייס. הבנות האלה. שנייה, בוא נזרוק פה. כן, הם כפריים. הם גם כסותים? הם גם בורחים. רואה איך זה כזה מהר מוריד אותם? יש סיכוי שאני לא אצליח לנצח פה חברים. וואי, זה... צריך להוריד את הבניין הזה. כן, לא את הבניין, את הכבום האלה. הם ממש חזקים. זה חזק. יש לו אחת מבצר. יש לך התקף חרא. אז בוא פשוט נקנה מלא וויזארד. רגע. אתה יודע מה ניצחתי? נו, תן לי... רק עם זה ניצחתי, רק עם הקשתיות? ניצחתי. כמה אתה קונה? יש לי מלא. אין לך כסף. נגמר לי! הכסף. לא הכסף, הטיפות. אני כזה, הטיפות יכולים לעלות? כזה אני. אבל בטיפות. יכולים לעלות? כן. זה כולה טיפות, אל תתרגש. אני מנסה לשפר אותך. אני מחכה שזה... יש! מה יש לך? אני יכול לקנות את זה? עם זה אני יכול ליצור שיקויים. יפה. והנה יצא שיקוי שיצרו אותו בגלל הקריסמס. הוא עושה קרח כזה. ממש טוב. אוקיי. אין לי טיפות. טוב, אז... טוב חברים, להתראות להיום. שלום וביי. נתראה בסרטון הבא.